ליז, תגידי שלום לכולם. שלום. שבת שלום, עמק מעיינות. שלום, חלק המעיינות, סיימנו לך הקיבוצים. אם הילדים שלך פה, זכו. הילדים של יובל פה, תרשמו, כן. לכו דפנו מדיח. לכו דפנו מדיח. אבא אמר ללכת לפנות מדיח. בוא נראה כמה יש. 300, אמר, לא, ירדו 20, חברים, בגלל דודי, חברים, אם לא יהיה 500, אין נשיקה עם חופי, רגע, אנחנו עוד 10 דקות מתקפלים, וחבל, לא יהיה נשיקה. לא, אם דניאל, לא יהיה נשיקה. הוא מסכן. אז אני אבחר להביא את הדברים מהאוטו. אז אני... אוי, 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 אוי. מה אתם עושים לזה? באמת יוסי? באמת? רק דבי זה אפשר, די. טוב חברים, ביקשו ממני לחוות הלייב, אז אוהבת אתכם, שבת שלום. ניפגש בלייב הבא. תביאי את המפתחות של האוטו, אני אביא את הדברים מהאוטו. מה? אני אביא את הדברים מהאוטו.